זרקור, הבמה לאנשים שעושים הבדל, עם אליה גורן. זרקור. ערב טוב למאזינים ולמאזינות, מאזיני היקרים, מה שלומכם? אנחנו ב-106 FM, רדיו קול ישראל. כאן אליה גורן, איתכם שוב כבכל שבוע עם הבמה לאנשים שעושים הבדל. שמחה ויש לי זכות גדולה כמו כל שבוע לארח פה אנשים שמעניינים אותי באופן אישי, ועבורי איזה השראה, מהווים איזושהי השראה או מקור להתרגשות. אז אתם יודעים שאני שמחה להיות כאן שוב ושוב ושוב, אני לא עוזבת. יש לי זכות גדולה היום ועונג לארח את יחיאל הררי. שלום יחיאל. שלום אליה, איזה כיף להיות כאן. תענוג גדול. יחיאל הוא מרצה והוא חוקר תורת הנפש היהודית. אמרתי נכון? הגדרה טובה. הגדרה טובה? בתור התחלה. כן. לחלוטין איש אשכולות עם רב פעלים, אני אוכל לומר. כמה ספרים כתבת? 10-11 בלידה, ממש ממש מתקדמת, צירים בקיץ אמור לצאת, בהוצאת ידיעות אחרונות. שתהיה לידה קלה, עזרת השם. אז ממה נתחיל, יחיאל? אני חושב שנתחיל מעניין עצמו. על מה זה תורת הנפש היהודית. כן. ומה יש לנו בעצם, ומה יש לה, מה הבשורה הגדולה שיש לה לתת לעולם היהודי, הלא יהודי, בארץ, בחול. ואני חושב ש... שתורת הנפש היהודית, מה שהיא עושה, כשאנחנו מדברים על תורת הנפש היהודית, מדברים על ספרות החסידות והקבלה. וכשצוללים פנימה, היא עוזרת לאדם להבין איך מורכבת הנפש שלו. למה הוא קם בוקר אחד, והוא יכול להיות שמח, ובא לו לתת, ופתאום שני דברים קורים לו, משהו לא הולך לו בעבודה, לא מצא חנייה, טיקט קטן, אני כלומניק, אני לא שווה, אין לי כוחות. למה יכול לקרות שפתאום אדם מאמין בעצמו, מנסה לעשות איזה מיזם, הדבר הכי קטן מפוצץ אותו, ואז הוא נכנס לסטרס, חרדות, נכון. מסרב להרים, את יודעת, המכשיר הזה, הטלפון, זה היום יכול לשנות מעמד של אדם מקצה לקצה. אנשים מפחדים להשתמש בו ממש, ולהעלות תכנים, ולעשות דברים, אם הם מעלים איך הייתי ואיפה הייתי, ובמקום לקדם, להיות מרכבה למשהו. תורת הנפש אומרת, בואו רגע, תתבונן, תכיר, לא רק איך הגוף שלך, אני יודע שאת עוסקת בעניינים גופניים. גם. חשוב מאוד. אכן. מי שלא שומר על הגוף שלו, ישלם מחיר. מי שלא שומר על הנפש שלו, ישלם מחיר גבוה יותר. ויותר גרוע מאשר ישלם מחיר, לא יצליח לגלות את מלוא הכוחות שלו. שזה תכלית הבריאה של האדם, לגלות את הכוחות. אנחנו אומרים נפש בריאה בגוף בריא, אתה יודע, זה הולך בד בבד. שהגוף הוא הכלי עבור הנפש. נכון. אז זאת אומרת, אם אני מסכם רגע את השאלה, מה שיש להציע לעולם, רגע, המטרה הגדולה של תורת הנפש היהודית זה לעזור לכל אדם ללמוד איך הנפש שלו בנויה, ואיך הוא יכול לגלות את מלוא הכוחות שלו. מה זה מלוא הכוחות? זה כבר שאלה בפני עצמה. ואיך הוא יכול לממש יותר פוטנציאל, וזה ממש לא ניו אייג', את יודעת, את נכנסת לתוך כתבים עתיקים מלפני 200 ו-300 שנה, ואת אומרת, וואו, איך הם ראו מה קורה לי בפנים. הכל כבר כתוב, הכל כבר מצאו את כל הכלים וכל הדרכים לעשות את זה. עכשיו צריך לתרגם, לתרגם את זה לשפה. קוראים לזה בכל מיני שמות חדשים כאלה, כל מיני אותיות. אני חושב שדווקא השמות המקוריים של תורת הנפש היהודית, קל יותר להתחבר אליהם, ככה אני מרגיש הרבה פעמים. צריך רגע, כמו בכל דבר, לבוא טבולה ראסה, לבוא לוח חלק, להבין. ללא... כי הרבה פעמים אנשים בטוחים, אני יודע הכל, אתה תלמד אותי. אני יודע הכל. אני יכול להגיד לך את זה למשל על לנצח כל רגע מחדש. הרב מכר השני שלי, שיצא בהוצאת ידיעות אחרונות לפני 5-6 שנים, ואנשים קראו והיו בסדנאות, אמרו, כן, אני יודע מה צריך לעשות כדי להשתנות, אני יודע היטב. ואז אתה רואה שפתאום זה לא קורה. כי למה? כי קשה. וכמו בספורט, להוציא אותך מהבית, ולהקבל, מהרגע שאני יודע כמה ספורט בריא לי, ועד שאני עושה מתמיד, יום-יום, יוצא לרוץ. אני כל כך קוראים לזה, אתה יודע, תובנת מדף. פתחת את הספר, כתוב בספר, מה צריך לעשות, או נהדר, אני יודע, אני מבין, בוא נסגור את הספר, נחזיר למדף. אוקיי, עכשיו כשאתה מבין, לא, כי כל עוד שזה בשכל זה נפלא, עכשיו להוריד את זה למטה, צריך כוח נוסף, שנקרא כוח הנצח בנפש. כוח הנצח זה הכוח שלי להתמיד, ולהתמודד עם הקשיים, ולאסוף את עצמי, זה כבר לא התובנה השכלית, כמה חשוב לי להתאמן,
זה כבר להרים אותי מהמיטה בחמש בבוקר, לצאת לרוץ. אמת. אז אני חושב שחלק מהלימוד... זה כוח אחר, זה משהו אחר שנכנס פנימה, זה לא ההבנה שצריך. בדיוק. או כמה טוב לך. או איך אנחנו יודעים לעשות דיאטה, כולנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות. את יודעת, ככל שאתה מבין יותר את מה שקורה לך, יותר קל לך להתמודד. בלי התבוננות, בלי להבין, בלי ללמוד, אני פוגש חבר'ה צעירים, 25, 26, 27, ומבוגרים. פתאום אתה רואה אותם בדיכאון באמצע החיים. ומי שבדיכאון זה חבר'ה מאוד מוכשרים, עם הרבה יכולות. ופתאום איזה משבר משמעות, מה אני עושה בחיים שלי? בגיל 47, מה אתה עושה? ואתה רואה את הסיבות, למה הוא במקום הזה? איזה שאלות מוטעות הוא שואל את עצמו? שאלות המוטעות תמיד הם סביב עצמו. ואיזה שאלות נכונות יוציאו אותו משם, אבל הוא מסרב להחליף את מבנה השאלות. למה? כי הוא מתחפר עם שאלות כאלה של, רגע, האם אני עושה משהו משמעותי? איך אני מצליח להביא מסר לעולם? למה אף אחד לא מוכן להקשיב לי? למה אני רק עם 500 לייקים ולא 5,000? כשהוא עם 5,000 הוא שאל, למה 5,000 ולא... ועד שאתה לא מצליח להבין, התחלתי עם לנצח כל רגע מחדש, איך אני מטמיע את הדברים, איך אני מחליף משקפיים, מחליף מבנה שאלות, יודע היטב מה קורה לי בפנים, למה זה קשה? זה ממש להחליף מחשבות, השאלה אם זה אפשרי, ופה אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אתה בא עם כל כך הרבה... לא רק אפשרי, חובה. תוכן, לא חובה. אוקיי. כל כך הרבה תוכן שאתה גם נותן בערוצים הדיגיטליים שאני אישית עוקבת אחריהם. איזה כיף, תודה. ככה התחלנו. אתה... לא תמיד היית שם, אתה הגעת לתובנות הללו, או לתורת הנפש היהודית, או לחקירה שלה, מתוך מקומות אחרים. אתה חזרת בתשובה, אני רוצה את הסיפור הזה, בוודאי שאני רוצה את הסיפור הזה, כי זה מעניין, כי עכשיו אתה יודע, אתה אומר, אני חוקרת תורת הנפש היהודית, אבל העבודה שלך לא הסתיימה. זה לא שעכשיו אנחנו, אתה יודע, נחים על זרי הדפנה, וכמה טוב לנו. מנהלים קרבות בצורה כמו לוחמים מקצועיים, זה היה כל ההבדל. אז בגיל 29, פחות או יותר, סיימתי דוקטורט, בקצרה, כאילו, קורות חיים כזה, אני אעשה את זה. קצר, בהחלט. סיימתי דוקטורט באוניברסיטת תל אביב, והייתי עד אז ראש לשכת סגן שר התעשייה והמסחר, וראש לשכת סגן שר השיכון והבינוי, ועיתונאי בידיעות תקשורת, וחבר בכמה ועדות ממשלתיות, והמון המון דברים כאלה. ולוחם בעורב גבעתי וכו' וכו', זה כאילו. ואז פתאום אמרתי, והתחתנתי רק נשוי טרי, שם מדהימה, אמר, איך זה יכול להיות? שרק התחתנתי ואני רוצה להתגרש. איך זה יכול להיות שהכל הולך נהדר? ואני לא שמח. מה, איך יכול להיות? ותחשבי, ללמד באוניברסיטת תל אביב תלמידי תואר שני, זה אחלה ג'וב בגיל 30 נגיד. לחלוטין. ועם תקן כבר הכל, מחכה הכל לי. הכל עובד לטובתך, ומשהו פנימי לא, לא מרוצה מזה. אני חושב שלא לא הייתי קשוב למה שקורה בבטן, מתחת למכסה המנוע, אני מפריד את זה רגע מהעולם הדתי. זה כאילו פתאום לא הבנתי מה קורה לי, למה אני בסטרס, למה אני לחוץ, למה אני לא מרוצה, למה אני לא מאושר. כלפי חוץ אף אחד לא ישם לב. בתוך או בפנים, ממש מועקה. אמרתי, אני יוצר הכל. דבר אחד, אני יכול להגיד על עצמי שאני לא פרייר. אומרת, אני מחפש את המקום שיש בו את ה... כאילו את התענוג, את הדבר הנכון, את איפה אתה יכול למצוא רווחה, ואמרתי בוא נע, אז כנראה זה לא, אני חייב למצוא עוד משהו. ואז התחלתי לצלול, קראתי בביבליומניה כל מה שיכולתי, דברים שקשורים למחקר, לאקדמיה, לפסיכולוגיה, פילוסופיה. חיפשת תשובות. חיפשתי תשובות, להבין את הנפש. אדם מרגיש לא טוב, הוא חולה בסוכרת, רוצה, הולך עכשיו חוקר, מנסה להבין מה קורה, מה עליו לב, מה הוא יכול לאכול, מה הוא לא יכול לאכול. יורד לרזולוציות, אותו דבר בדיוק, ניסיתי להבין את הנפש. ואחרי ככה, איכשהו התגלגלתי לתורת הנפש היהודית, זאת אומרת לספר התניא, שהוא ספר היסוד של חסידות חב"ד, אבל הוא גם הספר הראשון שאומר, טוב, בוא ניקח את כל תורת הנפש, את כל ספרות הקבלה והחסידות, יסכם אותה, ויגיש אותה בשפה שלכאורה אז היא ברורה, נהירה, אפשר להבין אותה. היא לא ברורה היום, מההיכרות שלי. אם יש לך מפתח מושגים, אם אתה מכיר את עולם המושגים שלו, צריך להכיר את הטרמינולוגיה, אבל כשיש לך אותה, תראי, זה הספר הראשון שיצא באותיות מרובעות, לא בכתב רשי, ולכן הוא כאילו... המטרה שלו מלכתחילה הוא שיהיה פופולרי ונגיש. אתה פתאום לומד את הספר, פרק אחר פרק, וזה יצא לי בתקופה מאוד קצרה של חודש, ככה הסתערתי עליו, אמרתי, בוא נעמה, מאיפה הוא יודע בדיוק איך אני מרגיש? מאיפה הוא יודע בדיוק למה אני קם בבוקר עצבני ולחוץ וכעוס? מאיפה הוא יודע בדיוק למה אני... איך ידעת לקרוא את... הרי לא היה לך מקרא או פרשנות, או אתה קורא מתוך מה שנראה לך? כן, נשענתי על ספר פירוש מסוים של הרב שטיינזלץ, וככה עברתי עליו במהירות גדולה ובתיאבון ממש הסתערתי עליו, ויותר מאשר הוא הראה לי... מה קורה לי בפנים, ואתה יודע, אדם ישר מזדה, את מכירה את הקליק הזה, כשאתה שם, כאילו, כשאתה שומע את הקליק, אתה ישר מרגיש שזה קליק, ויותר מזה, הוא הראה לי איזה דרך יציאה, שהיא לא קלה, כמו לספורט, כמו להזיז את עצמך מהמיטה, אבל הראה לי דרך יציאה, ואמרתי, אוקיי,
את המתיקות הזאת אני רוצה. מפה אני רוצה, אמרתי לאשתי, אשתי הייתה לוחמת אנטי דת, חברת מועצת העיר מודיעין מטעם ארץ, הייתה כאילו, את יודעת כזאת. חילונית אדוקה. גם אני הייתי. גם אבל, אבל אמרתי לה, לא ממש אמרתי לה, כאילו באתי, אמרתי לה, לפה אני שייך, אני רוצה את המתיקות הזאת, שתתנחל לי בחיים ואני רוצה לעסוק בה. פתאום מצאתי עצמי עזב הכל, את הפוסט-דוקטורט, את העיסוקים הסמי-פוליטיים, מקצועיים פוליטיים. ואיך זה התקבל במשפחה, בסביבה שלך, עוד לפני הספר? זאת אומרת, עוד לפני הספר, האי שקט שלך וחוסר שביעות הרצון, כאילו. איך ייתכן? אתה יודע, איש העולם הגדול. איך שפתאום, טוב, חמותי קודם כל קרא קריאה, ואמרה, מה זה, ציפיתי לחתן, פרופסור באוקספורד, פתאום נהיה לי אברך, מה זה נהיה הדבר הזה? אבל לא התרגשתי, אתה יודע, כשמישהו מרגיש שהוא במקום, אז הוא לא מתרגש כל כך מרעשים חיצוניים. זה בכלל, אחד הלימודים החשובים, זה לעמוד מול העולם, ושיש לך תוקף פנימי. זה אחד העקרונות בחינוך גם, שיש לך תוקף פנימי לעמוד מול הרעשים ומול דעת קהל, לדעת לאן אתה שייך, לתפוס את הנקודה. ואני חושב שגם היום, עד היום, שמעתי טורי זוהר ברעיון אחרון ככה, סביב ההסתלקות שלו, הפטירה שלו, הוא אמר לעצמו, אולי אני טועה. אולי אני לא מדבר על התשובה, אני מדבר על הבחירה שלו לעזוב עולם של פאר ועיסוקים וכולי, ולהיות עסוק עכשיו בתוך ללמוד משהו. בתוך עולם של תשובה, נכון. כאילו מי שלא מכיר את זה, זה נראה לו זר, אבל מי שלומד פעם אחת משהו שמעניין אותו, אומר בוא נה, את התענוג הזה אני רוצה בחיים שלי, לא רוצה שום דבר אחר, זה מאוד אגוצנטרי, כי יש שם אור מאוד גבוה. אז הוא אומר, אתה יודע מה אני אנסה? אז הלך לאחד השיסלים, אחד החבר'ה שלו מפעם, כך הוא, שמעתי את זה היום בדרך, ואמר לו, אתה יודע מה, בוא נעשה איזה אסיפת חברים, קראו לכל החבר'ה, לחיים, ובאו לדבר אחרי... הוא אמר, אחרי 3 דקות הרגשתי רקנות כזאת שחסר לי, ואז הוא ברח משם. ואני חושב שאם אני חוזר לעצמי, אז היום אני לא רוצה לברוח, היום כל החברים שלי הרי, כמעט כולם מעולם הלא דתי, אבל אני חושב שלהפך, עם הכלים, עם הארסנל כלים הזה, שמתאים ליהודי ולא יהודי, לדתי ולא דתי, יש בו רבדים, אז איתו אני שמח לחזור לכל מקום ומרגיש נינוח לגמרי. יכול להיות שאם היה לי את הכלים הללו לפני שחזרתי בתשובה, אז אולי לא הייתי חוזר בתשובה, אני לא יודע. זה עוד עניין. אבל זאת אומרת, אם היית מקבל את הכלים האלה בדרך אחרת ולא דרך התשובה, יכול להיות, יכול להיות. היית מסכים והיית שמח. אני אוסיף משהו אחד, תראה, יש דרגות בתובנות. אחת הדרגות שעוזרת בעצם להבין טוב יותר, ליצור שינוי, זה הנחכת בורא בעולמך. כשיש לך בורא בעולמך, זה יוצר סוג שונה של שיח. אתה כאילו, אני אקח דוגמה פשוטה, סטרס. סטרס, אחד העבודות הזרות הגדולות ביותר בימינו. וסטרס מפרק את הגוף. ויש לי חבר שהיה מנהל בית הרפואה הרצוג בירושלים, ולדידו 99% מהמחלות נובעות מסטרס, למאפייניו השונים, לא נגדיר אותו כרגע. ומה החלופה של סטרס? ביטחון. ידיעה שכל מה שקורה לך הוא בדיוק. ושאתה לא יכול, אתה לא קורבן, ולא הפסדת שום דבר. עכשיו, כדי לאמץ את הידיעה הזאת, בלי נוכחות בורא, זה עבודה יותר קשה, כי אתה באמת צריך למצוא, אז להגיד שכל המהות הזאת, כל הבריאה לא הולכת נגדך. ואחד היסודות של ביטחון, למשל ילד, איך אתה מקנה לו ביטחון? אתה לא אומר לו, שמע, יש לך אבא גדול וחזק שישמור עליך וההורים ביחד. לא, העולם באמת, המציאות באמת, המורים באמת, לא מאיימים עליך, להפך. כל מה שאתה חווה, גם אם לכאורה הוא נראה לך כנגדך, באמת רוצה לרומם אותך, ולעזור לך לגלות את הכוחות. וכשאתה בתודעה הזאת, שהיא עבודה פנימית, אתה בתודעה הזאת היא בניגוד לטבע, של אוי לקחו לי, אוי אני מסכן, אתה בתודעה הזאת, שום דבר לא יכול לקרות לך, אתה לא יכול ליפול, אתה לא יכול... כל דבר, זה חלק מההתרוממות שלך, ולכן העולם נראה כאילו כמו מגרש משחקים שלך. ראית את החיים יפים של רוברטו בניני. זה קצת רוברטו בניני כזה, כאילו, שאת יכולה להגיד זה אסקפיזם, יכולה להגיד זה אסקפיזם, אבל באיזה עולם היית מעדיפה לחיות? בגטו? או במגרש משחקים שבו אנחנו יכולים לנצח. אז תשובה ברורה. אז על רגל אחת. וואו, אוקיי. אז אם אני אסכם, רגע, אני סוגר את הקורות חיים, אז מה שעשיתי מאז... זה כל כך הרבה מידע, שזה לא, זה תענוג. אני סוגר את הקורות חיים, מה שעשיתי מאז לא ויתרתי. בעצם אני לומד מספר לספר, כתבתי 10 ספרים, 11 אמרתי לך בהיריון מתקדם, ומה שאני עושה זה מלמד בארץ, בעולם, אנגלית, עברית, כל מיני קהלים, רעיונות של תורת הנפש היהודית, זה לאט לאט הלך ונרקם תחת כובע של חינוך, תחת כובע של יצירתיות, תחת כובע של עבודה על סטרס, של עבודה על סטרס ועל רגשות. דרך אגב, סיפרתי לך בקצרה שהמפלגה, ההוצאה לאור של המפלגה הקומוניסטית, המפלגה הגדולה ביותר בסין, ההוצאה לאור הגדולה ביותר בסין, קנתה את הזכויות לשני הספרים האחרונים על חינוך, אומנות ההגבהה ועל יצירתיות, הפוך.
חשיבה יצירתית ומימוש פוטנציאל, שכאילו תפס אותי. אבל הנקודה שיש בשורה, אמרנו לכל, יש פה חומר שאני עושה את זה לא כי כל אחד יש לו מוטיבציה שלו. יש כאלה שרוצים להציל את העולם, לעשות טוב לעולם. מדהים. אני רואה אנשים כאלה, אני מסיר את הכובע. ויש אנשים שרוצים להשפיע, שיהיה להם נוכחות, להנציח את שמם. נכון. ואני פשוט, זה מעניין אותי כל כך, אז אני אומר, בוא נע, וואו, זה תובנות, אתה יכול להבין את עצמך, אנשים, נהגויות. אז בוא אני אלמד אותך, לא משנה על איזה קהל אנחנו מדברים, אוקיי, חילוני, דתי, בארץ, בחול, בוא אני אלמד אותך להבין את הנפש שלך. לא, מי שלא עושה את זה, זה לא משנה אם אתה לא דתי, אם מי שלא מנסה להבין ולא לוקח כלים, אז זה כמו אחד שיושב כל היום, אוכל קורסונים, שואל בגיל 55, למה הוא קיבל סוכרת? אותו דבר, למה אני בסטרס? למה המשפחה שלי מתפרקת? למה אני כל היום מרב עם הילדים? למה אני ביקורתי? למה אני עצוב? למה אני בדיכאון? אין כזה דבר. אכלו לי ושתו לי. ומישהו דיבר איתי דווקא בדרך ואמר לי, תשמע, אני חייב לך זה שיחת עידוד. אמרתי לו, אתה לא צריך ממני שום שיחת עידוד. מוטיבציה. בחור צעיר, 33, סובל מאיזה דיכאון כזה שתפס אותו באמצע החיים. אתה צריך להבין. מאיפה זה בא? למה זה קרה לך? מה עם כלי ההתמודדות שלך? לתרגל, אתה לא צריך ממני שיחת עידוד נחמדה, זה פוש קטן. ברגע שאתה מבין, זה שלך, זה העבודה שלך, זה כבר לא, אני רק מתווך לך את הכתבים העתיקים. אתה יכול לנחס את זה לעצמך כבר, נכון, כי זה כוח אחר. אנחנו נעבור עוד קצת מוזיקה שאתה בחרת. בטח, איזה כיף. נכון, איזה כיף. עם מה אנחנו נתחיל? עם נתן גושן, כחומר ביד היוצר. נו, זה את יודעת, שיר מאוד אמוני. שאנחנו, למרות שהיה... איזה יופי. אתה יודע, סיפרתי לך שאני תמיד תמיד מבקשת מהמרואיינים לבחור את המוזיקה שהם מרגישים אותה, שהם חווים אותה, שהם מחוברת אליהם, וזה תמיד ככה משתלב יפה, וזה ככה, אתה יודע, מייצר מדויק. עליה, כיף להיות פה בצפון, מקום מקסים. הזמנתי אותך למקום ירוק ונעים, אתה יודע, שמגיעים לפה ואומרים, רגע, אני רוצה להישאר פה. בוא נישאר פה קצת, לא נלך. אז כן, זה מקום שהוא מאוד מרגיע, ואני חושבת שגם האולפן הזה, שהוא כמו הבית שלי, זה מקום נעים ורגוע. אני לא רוצה במחקרי כלשהו, בין סביבה, מצב כלכלי, לבין העולם הרגשי. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים בטוחים, רק אם אני אעבור לבקתה הנפלאה הזאת, עם הנוף מול הים, שני מקום. כי העבודה הפנימית היא, העבודה היא תמיד פנימית, העבודה היא תמיד על העולם הרגשי שלי. זאת אומרת, עיקר העבודה של האדם בחייו זה ליצור שינוי רגשי. דיברנו קצת על סטרס ועל חרדות. נכון, אבל לא יותר קל לעשות עבודה פנימית רגשית, אם אתה מתנתק רגע מהיומיום, מהרעש היומיומי, מהמרדף הזה, ולוקח את עצמך למקום אחר. אתה יודע, להיות מסוגל להתנתק, הרי תמיד כשאתה מתנתק משהו, אתה פותח משהו אחר. זאת אומרת, אתה חייב, בכלל, הפרעת קשב וריכוז זה מה? הרבה ערוצים פתוחים. אתה צריך לסגור קצת ערוצים, כדי להתמקד בערוץ אחד. וכדי להתמקד בערוץ אחד, הסוד הוא לא בהכרח רק, הרי קשה לחבות ערוצים. למה אני לא מחבא ערוצים? כי אני לא רוצה להפסיד אופציות. אולי יש מסיבה שם, אולי שם יותר, אני לא רוצה להפסיד אופציות. ואז אחד הדרכים זה דווקא למצוא את העניין במה שאתה עושה. זאת אומרת, למצוא את העניין ואת התענוג במה שאתה עושה, ואז יותר קל לך להקריב את הקורבן של סגירת הערוצים האחרים. מה זאת אומרת? למשל, כשמישהו, יש לפניו ספר טוב שבאמת מושך אותו ויש בו עניין, פתאום הוא מחבא את כל הערוצים. אז בתוך עמולה, בלב רעש, כאילו, אנשים מחכים, הרי נגיד לקרוא את הספר על הארסל מול חוף הים, אבל אם יש תוכן טוב בספר, זה לא משנה איפה אתה קורא אותו, כי הוא מבטל בעצם את הנוף. כן, הוא מבטל ברכבת, בשיא הבלגן. אז אני אומר, בטח שזה כיף, הנוף היפה, בטח שזה כיף סביבה טובה, אבל לא צריך תירוצים. זאת אומרת, זה לאו דווקא מאפשר לך את אותו ניתוק שאנחנו רוצים. כי הניתוק הוא תמיד פנימי, אתה תמיד חייב לסגור בתוכך, ואתה יכול למצוא, אדם שרב עם בת הזוג שלו, גם הם יהיו בצימר נפלא, הם יריבו, כאילו זה לא משנה איפה הם יהיו, וזה תמיד עבודה שלך להתבונן, ועיקר העבודה, אתה יודע, דיברנו קצת בין בשיר, דיברנו על איך, על רגל אחת, זה ממש קל להבין את הטכניקה כולה. על רגל אחת, מה האדם צריך לעשות בחייו, רק קשה כל כך ליישם. וכל הטכניקה אומרת, כל הרעיון אומרת, כן. תצא מעצמך. אתה לא יכול, זאת אומרת, תחזיק שני קלפים בשני כיסים. כיס אחד, אתה מרכז העולם. הכל נברא עבורך. תאמין שאתה יכול להשפיע. תאמין בכוחות שלך. תאמין בבחירה שלך. מי שלא מאמין שכל מחשבה שלו, כל דיבור שלו, כל מעשה שלו משפיע, בזבז את החיים שלו. פתאום נכנס לשימום, פתאום מה אני עושה, פתאום אני חסר ערך, שום דבר לא סתם. הכיס השני, הפתק בכיס השני אומר,
תחלץ מעצמך קצת, אחי. אתה לא דבר אחיד קצת. זאת אומרת, וזה העיקר. ברגע שאתה לא במרכז, וזה סוד, סוד, את יודעת, יש שני סוגי סודות. יש סוד שאתה צריך להחביא מאחרים, ויש סוד שהוא כל כך ברור, רק צריך להטמיע אותו. אתה לא המרכז. וכשאתה לא מרכז, אתה לא נפגע מאף אחד. למה אני לא יכול להיפגע מאף אחד? כי זה לא באמת אני. יש לי איזה משהו שאני מקדם. מסר, רעיון, עניין. לכל אדם יש משהו שהוא צריך להביא לעולם. אין אדם פה סתם. הוא צריך לגלות אותו ולהביא אותו לעולם. וזה לא שהוא ממציא אותו. וברגע שאתה מצליח לעשות את הטוויסט הזה, לזוז מהמרכז, שאלת אותי למשל, איך ההורים שלי קיבלו אותי כשחזרתי בתשובה? אז אם הכל זה אני... ההורים, החברים, הסביבה, המשפחה. אז אם הכל זה אתה, אז כל מי שממצמץ לך, יוצא לך באמצע הרצאה שלך, מדבר עליך, לא, אז אתה נלחץ מזה וזה נוגע לך בנפש, ואתה נעלב ממנו או נפגע ממנו, וכשאתה נפגע ממישהו, הופך להיות שולט בך. ואם זה לא אתה, אלא יש פה עניין שאתה מקדם, עניין שאתה רק מרכבה לו, אז אתה לא נפגע מאף אחד. אתה לא מזלזל באף אחד. אתה לומד מכולם, אבל אתה לא נפגע, זה לא אתה. אם אתה לומד לעשות את זה בדיכאון, למשל, שאלנו על דיכאון, מה זה דיכאון? אני לא משפיע, לא מקשיבים לי. אני לא מצליח לגבש את המסר שלי לעולם, מה אני פה? בדרך כלל מי שבדיכאון, הוא תמיד יהיה בעל מעלה גבוהה, בעל כישורים גדולים. אם אין לך כישורים גדולים, על מה תהיה בדיכאון? אין סיכוי שתהיה בדיכאון. כאילו, על מה תהיה בדיכאון אם אתה לא? זה כמו ענבה. ענב חייב להיות אדם גדול. אם אין לך גדלות, על מה תהיה ענב? אתה כלום נקס בשביל מה תהיה ענב? אז מה הרעיון? ברגע שאתה מבין שזה לא אתה העניין, אלא השליחות שלך בעולם, ושליחות היא מילה... מה שאתה נדרשת להביא, או אתה מתבקש להביא. בוא ננסח את זה במילים פשוטות, מה שצריכים ממך. יכול להיות שאשתך צריכה ממך, יכול להיות שהילדים שלך צריכים ממך, יכול להיות שבן הזוג שלך, יכול להיות שבעבודה צריכים ממך, יכול להיות שהשומר בכניסה צריכים ממך חיוך, יכול להיות שהמדינה צריכה ממך, אתה שואל מה צריכים ממך, לאן אני שייך, מה התפקיד שלי ברגע הזה, וברגע שאתה שואל את זה, אתה בעצם יצאת מעצמך. וכשאתה לא אני המרכז, יותר קל לי להתנהל בעולם, אני עם פחות, כאילו איזה משקל כזה על הכתפיים, אני לא נעלב מכל דבר, אני, מבנה השאלות של האם החיים משמעותיים עבורי, האם אני אעשה את הדבר הנכון, הוא מבנה שאי אפשר לחלץ ממנו, כי מה זה משמעותי, כאילו, על פי איזה קריטריונים, בהשוואה למי, השוואה היא דבר הרסני, אתה משווה את עצמך למישהו אחר, אתה תקרוס, ג'ורדון פיטרסון, אני הכי אוהב את הדוגמה הזאת, הפסיכולוג הנודע, אחרי... השנה הטובה ביותר שלו, ב-2019-2018, חטף דיכאון, נכנס לעבר בין בתי רפואה ברחבי אירופה וארצות הברית, במשך שנה שלמה, עם טיפולים נגד דיכאון וחרדות יוצאי דופן, ואתה שואל את עצמך איך מי שהולך ומלמד אנשים, איך לחיות, איך הוא באמת, איך הוא בעצמו, חוטף כזה דיכאון. והתשובה היא שזה תמיד, זה לא משנה מהפרספקטיבה, כמה אתה משפיע, מה הקנה מידה, אתה תמיד בסוף צריך לצאת מהמרכז ולהגיד, אני פה משרת משהו גדול ממני, אני פה עושה משהו, המשהו הגדול ממני, יכול להיות שאני עוזר רק למישהו אחד בודד, זה לא משנה מה. והתודעה הזאת היא ברגע שאני מצליח לעבוד אותה, עליה, ולהוריד אותה לתוך המציאות שלי, ולהבין איך היא באה לידי ביטוי בכל התנהלות שלי, אני פתאום, עם סדרה של כלים, טכניקות, הבנה, מה המחשבות שעוברות לי, למה, מאיפה נובעת האגוצנטריות, האישות הבסיסית שלי, ברגע שאני קולט את זה, אני מתחיל להלך בעולם משוחרר בגיל 70, צעיר כמו בגיל 20. כאילו ממש, כליל, כי אוקיי, איפה שאלתי, אוקיי, נו, כאילו, בוא נראה מה אני יכול להשתפר. וזה כל הזמן הולך יד ביד עם, זוכרת את הכיסא הראשון, נכון. שאתה משפיע, אתה לא סתם פה, אם אתה כאן, יש לך תפקיד. לא התגלגלת לשום מקום במקרה. גם בגיל 70. לא רק בגיל 70, עברתי הרצאה עכשיו במגדלי ים התיכון במודיעין, ואתה רואה חבר'ה שפתאום התנאים מאוד יפים, וזה מדהים, ובריכה, ופה, כאילו יושבים כזה קצת מסכמים את החיים, אתה לא יכול לסכם חיים בשום גיל, בגיל 80 ו-90 יש לך מה להשפיע. זה שאני אומר, גם בכל גיל יש לך מה לתת. ברגע שהפסקת להשפיע, לא סיימת. ברגע שהפסקת, אתה כבר לא צריך, כאילו... אתה כבר לא תהיה, תודה רבה. משחררו אותך. ואתה, וזה כל כך חבל לראות חבר'ה ש... אין עבדה גדולה יותר מאשר איבוד זמן. אדם דואג לאיבוד דמיו, דואג לכסף שלו, אבל לא דואג לאיבוד הזמן שלו, ימיו. למה? כי הזמן כאילו נראה לי טוב, כשאני אגדול, אחרי זה אני אעשה, טוב, אחרי זה אני, ועושים את המינימום, ואתה רואה חבר'ה מאוד מוכשרים, גדולים. כאילו וי על המשכנתא, היום וי על המשכנתא דורש הרבה עבודה, אבל, אבל התנועה המרכזית, למה מישהו עובד? מה הוא עובד? הרי כל מנטור עסקי יגיד לך, בשביל מה אתה עובד היום, איך צריך לעבוד, לתת ערך, תבנה קהילה, תיתן לה ערך, תעשי יותר, תחשוב על מה אתה מקדם, אף אחד לא עובד היום בשביל כסף כמעט. כשאתה עובד בשביל כסף, אתה ממש בדרגה הכי נמוכה של עבודה. היום אתה עובד כי אתה מחפש השפעה. כי אתה מחפש השפעה ומשמעות. אמרתי שמשמעות היא מילה
עדינה, צריך, היא יכולה להיות מלכודת, כי צריך להגדיר אותה. הוא נמצא מילה אחרת, שום בעיה. אז אמרתי, מה השליחות שלך פה? מה אתה מוריד לעולם? מה רוצים ממך? מה צריכים ממך? כן, ומה אתה יכול להביא לעולם? מה אתה יכול לילד? אחד יכול לילד מחקרים, אחד יכול לילד חיוך. יש לנו פקידה בקופת חולים, שרק החיוך שלה, מצליחה, לא יודע, בתוך כל ה... מצליחה לתת חיוך כזה. בתוך כל ההמולה והלחץ של כולה. ואתה אומר, בוא נהיה מרוממת, שפלים, ואיך היא... והידיעה הזאת זו תורה שלמה, שהיא עומד ביסוד. תראי, יש לה מוטיבציה דתית מאחוריה. זאת אומרת שהיא בגינה, הרי גדולי החסידות והקבלה לא היו פסיכולוגים. אבל התובנה שלהם הייתה שכל עוד שהאדם הוא, הכל סביבו, הוא ישותי. מה קורה באגוצנטריות? אתה כל כולך סביב עצמך. אתה רק עושה, אתה לא יכול לשמוע אף אחד אחר, אתה לא מתעניין במישהו אחר. מקשר למישהו, אתה רק מדבר על עצמך, אתה לא שומע אף אחד. אתה רואה מישהו, מקילומטר אתה יכול להריח מישהו כזה, שעוסק סביב עצמו. אתה יכול לראות מישהו שעכשיו בעצבות. דיכאון, זה ההחרפה של העצבות. הרחבה שלו. או מישהו שהוא בקפדנות ודקדקנות. זה הכל כזה, הכל צריך להיות בדיוק והכל בשלמות, והוא לא רואה אף אחד אחר סביבו. הוא לא רואה מה הילדים שלו צריכים, לא רואה מה אשתו צריכה, או בן הזוג, או בת הזוג שלו צריכים. והנקודה היא המוטיבציה הדתית שהתחלנו להגיד, רק אתה מצליח לחיות חיים אמיתיים, להנחיח בורא בעולמך שהזכרנו את הבורא קודם, רק שאתה מצליח להתגבר על הנטייה הזאת. מה אתה למדת כשאתה פתאום גילית את ספר התניה והתחלת ככה לחקור אותו? מה הדברים הראשונים שאתה גילית על עצמך? פתאום, מה הבנת? לפני שבאת ל... אני יודעת, אני מחזירה אותך לדבר על עצמך, זה הכי קשה לך, אני יודעת. אני חושב, לא, כי אמרתי, הדרך לצאת מזה זה לא לדבר על עצמך. ברור. אבל אני חושב שהתרומה הגדולה, בניגוד, בשונה נגיד מניו אייג' או פסיכולוגיה מודרנית, או פסיכולוגיה חיובית, או הרבה זרמים כאלה וכם שמציעים רעיונות טובים, מעולים, עוזרים, אחרים, זה ההבנה השיטתית של מבנה הנפש. מה זה המחשבות שלך? מה קורה בהם? איך נראות המחשבות? ממה הן מובנות? מה הבנת בעצם? אז ההבנה של מבנה, זה כמו ממש ללכת ללימודי רפואה וללמוד את האנטומיה של הגוף. כשאתה לומד את האנטומיה של הגוף, ברור לך עכשיו איך הדברים נעשים. ברור לך למה אסור לך לאכול, למה יש לך התנגדות אינסולין, למה יש לך בעיה כזאת או אחרת. זה לא שאתה רק מלקט עצות מכל מיני מנטורים בריאות. אחד אומר לך ככה, אחד אומר לך ככה. אתה באמת מבין איך הגוף עובד. והתרומה הגדולה ביותר של הלימוד זה האנטומיה של הנפש. ככל שאתה מבין יותר את הכוחות השונים, את הקשרים ביניהם, את המזון הנפשי, רגשי, שנדרש לכל אחד מהכוחות, אתה פתאום אומר, וואו. אתן לך דוגמה פשוטה, כשאתה מבין את זרימת המחשבות, כמה, אנחנו בתוך סדרה על מחשבות, יש מלא סדרות על מחשבות שאני עושה, כי זה עבודה, המחשבה היא עבודה טכנית, היא לא עבודת שינוי מהותי, זה לא איזה כוח פנימי בנפש, אתה אומר בוא נה, עכשיו אני מתגבר, משתנה. עכשיו אני משנה מחשבה. או מיילד, מחשבות זה כאילו בוא טכנית נעבוד, נשתנה על המחשבות, וכמה דוגמה פשוטות למשל בהבנת המחשבות, שאחד לכולם קופצים ערעורים אינסופיים, סוטים, מטורפים בראש, לכולם זה עובר, אין מישהו שזה לא עובר לו בראש. כשאתה מבין שגם לך אתה כמו כולם, אתה פתאום נרגע, ואתה יודע שאתה זה לא המחשבות שלך, ואתה לא מזהה את עצמך עם המחשבות שלך. אתה מבין את הקרב שמתנהל במחשבה, אתה מבין שהיא תמיד זורמת, ובכל רגע נתון אני יכול לחשוב רק מחשבה אחת. ואתה מבין שאם תצליח להחליף את המחשבה, אז אתה בחרת. אתה בחרת את המחשבה שאתה רוצה שתהיה. ואם לא בחרת אותה, היא תברח לאינסוף כיוונים ותאפשר לכוחות פנימיים להתגלות בה. זאת אומרת, עצם ההכרה של מבנה המחשבות, עצרה אותי ואמרה לי בגיל 29, תשמע, אתה לא דפוק. מי? ההבנה של המחשבה עצרה לי רגע את ה... תשמע, אתה בסדר גמור, לכולם זה קורה. אני יודע מה קורה לכל אדם שהוא רגע אחד, העיניים שלו בועות. אתה רואה ילד בן 18 שהעיניים שלו פתוחות בועות, הוא כל היום הראש שלו היה איפה, ואחרי זה הוא חוזר מהטלפון והוא מנסה רגע ליישב לעצמו את הדעת, אבל המחשבות שלו בורחות לכל הכיוונים, וכל מחשבה קשורה ברגש, ואז הוא כאילו פתאום לא שולט במחשבות, אז הוא לא שולט ברגשות, והוא אוכל סלטות מפה תודעה חדשה. ברגע שהוא יבין את המחשבות, איך הן קשורות ברגשות, איך הוא בוחר מחשבות? איזה מחשבות הוא לא נותן להם להיכנס, איזה מחשבות כן? ואיך הוא רוצה להרגיש? ואיך הוא רוצה מה נכון לו להרגיש? הוא יודע שאם הוא יחשוב על משהו מסוים, הוא ישלם מחיר רגשי. אם אני אחשוב קורבני, אני יודע מה אני אשלם חד וחלק, אתה רוצה להיות קורבן? אנשים אוהבים להיות קורבן. מה זה אנשים? אנחנו אוהבים להיות קורבן. אנחנו כולנו אוהבים להיות קורבן. בוא נרחם על עצמנו קצת. כן, אני חוסך מאמץ. תמיד לקחת מאמץ, לקחת אחריות, לקחת פיקוד על החיים, על הסביבה, על הבית שלי, לקחת אחריות, זה חתיכת עבודה. מה שמעניין אותי זה שאתה היית במקום לא מרוצה, ואתה פשוט הלכת לחפש
ולא הלכת לקואוצ'רים, מנטורים כאלה ואחרים. את האמת, כי כדוקטור צעיר בגיל 29, שהוא כזה ידען, אז זה נראה לו נמוך מדי. זאת אומרת, זה היה נראה לי... איך ידעת לגשת דווקא לשם? זה היה נראה לי, כאילו, את יודעת, לפעמים אני אלך כאילו, אדם שהוא נחשב למבריק, טוב, עכשיו נתחיל עם ענווה נורא, אבל אדם שהוא נחשב ש... אתה יכול לחתוך רגע את זה, עם ענווה אני צוחק. אבל עכשיו אתה תלך לאיזה מנטור חיצוני, לא נשמע, בטעות, זה היה טעות. והיה רב מחבד חיפש מישהו שיקח את השיעורים שלו, ויעלה אותם על הכתב. אוקיי. והספר התניה... ניתנה לך איזושהי הזדמנות. ניתנה לי הזדמנות, בהחלט. וספר התניה היה, ידעתי עליו, הוא היה מפורסם כיסוד היסודות, ועמוד מאוד עמוק של הבנת ספרות הקבלה, והיה לי איזה חשק להכיר מה קורה בתוכו. כאילו, את יודעת, כמו משהו מיסטי עתיק. הסתקרנת. כן, זו הייתה זכות גדולה, שהייתה לי תקופה של חודשיים, שלושה לעבוד עליו. פשוט נתנו לך הזדמנות, וידעת לקחת אותה, זה הכל. את יודעת, לכולם מחכות הזדמנות בכל רגע. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. ככל שיש לך יותר סקי עיניים, אתה לא רואה מסביבך, אז מה קורה לך? אתה מאבד את ההזדמנות, ואז אתה שואל, למה אין לי הזדמנויות? למה אני לא עושה כסף? הכסף תחת הרגליים שלך, ואתה לא רואה את הכסף. כאילו, שאלה מה אתה רוצה. אבל אתה לא רואה את ההזדמנויות, כי אתה כל כך עסוק בעצמך, ובזה שאתה קורבן, ואכלו לי, שתו לי. צריך תראה את ההזדמנות. מה השתנה בבית, ילדים, משפחה, זה, כשהתחלת ללמוד? מה זז? אז אני חושב שקודם כל לא התגרשתי. את כל הרעיתים זזו. זה התרומה הכי גדולה. זה לא שאין קרבות. הקרבות מתנהלים בשיא תוקף. זה קצת כמו טטריס. ככל שאתה שחקן יותר טוב, מעלים לך את הקרב. הקרב הולך להיות יותר קשה, את הרמה, כן? זה לא... אתה יכול להתמודד איתה. זה, הוא אומר, יאללה, בוא, אתה התמודדת בזה, בוא תעלה יותר גבוה. בכלל, יש איזה תיאור כזה של הקרבות שמתרחשים, מה השיר הבא? תכף שיר. שמתרחשים בתוך האדם, שנקרא קניגיה. קניגיה זה שדה קרב, זה כמו קוליסאום כזה, שבתוכו יש שניים של לוחמים, וכאילו מי שעומד מסביב ומסתכל על הלוחמה הזאת, זה הקדוש ברוך הוא. הוא מסתכל ואומר, וואו, איך אני שמח שהבחור הזה מנצח. שמתי לו מחשבות כאלה ומחשבות כאלה. מחשבות שיקחו אותו לתוהו ובלבלות, ומחשבות שירוממו אותו ועזרו לו להיות ממוקד. כשהוא בוחר איזה תענוג הוא מסב לי. זה ממש לשונו של רבי נחמן מברסלב. מה קרה בבית? אז אני חושב, קודם כל, אחד הדברים הכי חשובים זה לא הפסקתי להביא תוכן. תוכן בבית משנה יחסים. תוכן, זאת אומרת, אתה לא יכול לחוות חוויה ולא לשתף בבן זוג. אין כזה דבר, והתוכן... כל הבית נתרם מהעניין הזה. כל הבית הפך להיות, יש לי בית שמלמד דניה בכל אינספור מסגרות, וכל הבית הוא סביב הכרת עצמי, הכרת הנפש, לימוד, העמקה, תרומה החוצה. כשאני פה, אשתי כבר יותר מוכשרת בזה, אבל זה חלק מתהליך שלם שכולם אומרים, רגע, יש פה משהו מעניין, זה לא שאבא עכשיו מביא את המשהו המעניין, יש משהו מעניין, בואו נראה כולנו, זה תורם באופן כלשהו. אתה מבין מה אמרת לי, אבל זה לא, הנה, אבא הביא משהו מעניין, זה לא אבא חזר בתשובה. לא, לא, זה לא... זה לא כזה. לא, לא. זה אבא הביא תוכן מעניין, בואו נלמד. חזרת תשובה תמיד הייתה, זה לא היה העניין המרכזי, זה לא היה... כאילו, התעלפה ברגע הראשון, שבאתי לה בחדי כיפה. עד היום, לא, כן, לא, פיקנטריה, התעלפה, לקח לה איזה 8 שנים להתעורר, 8 שנים היא בעתה וסרבה ואמרה, טוב, אבל בסוף היא, אחרי 8 שנים היא הצטרפה אליי, והיום היא... היום אני הדתל"ש בבית, והיא הדתל"ש דתי לשעבר, והיא, יש לי צוות מאוד דתי. היא מחזיקה את זה ככה. כן, היא מאוד אדוקה ומאוד בעניין. אבל כי התוכן מדבר, זאת אומרת, אני לא מאמין שמישהו יכול לחוות שינוי פנימי לאורך זמן אמיתי. אם זה לא, אם הוא לא מעביר את זה דרך השכל. זה חייב לחלחל בבית ולכל הסביב. דרך התובנה שלו, דרך הפריזמה שלו. זה לא מספיק שזה כתוב כאן. הוא חייב לתרגם את זה למילים שלו, וכשהוא מתרגם את זה למילים שלו, הוא חווה את החוויה ויכול לשתף בה. כל ההתנהגות שלו משתנה, אתה יודע. כל האווירה וכל האנרגיה משתנה, אז הכל משתנה לפני... או, תישארי בו, נכון? בכלל לא מאזינה לשירים. הללו או בסגנון, אבל אתה יודע, אתה מביא פה משהו אחר חדש, אני ככה, אני מודה לך. תודה לך. באמת. אפשר להגיד שזה חלק מפרויקט צמה. זה ניגונים, אני מזמירות, זה ניגונים, עיבוד של ניגונים, חלקם עתיקים, מאדמור הזקן, שעובדו בצורה, בתצורה מודרנית. אתה פשוט שלחת, זאת אומרת, בחרת פה דברים שאתה אוהב, שאתה מאזין להם. לגמרי, לגמרי. הכי טוב. באמת? תגיד, איך העולם החילוני מקבל אותך? החילוני אפילו, אני אגיד, בקיצוניות האתאיסטי לחלוטין. איך הוא מקבל אותך? יש כל כך הרבה, אתה יודע,
גם טכניקות אחרות, יש כל מיני ניו אייג' כאלה ואחרים. אפשר לחקור פה את הנפש ולחפש תשובות. נעשה רגע הפרדה, בעיניים שלי, ככל שאתה נכנס פנימה לעצם הנפש, אז אין חילוני ואין דתי ואין חרדי, זאת אומרת, אתה מנסה להבין משהו פנימי יותר. כשהשיח פנימי יותר, נופלים מחיצות. אני אתן לך דוגמה, לפני המלחמה הזאת עם רוסיה אוקראינה, אני אגלה לך סוד, אני חיכיתי שתגיד את זה. תודה. לפני רוסיה אוקראינה היינו נוסעים למסעות אצל גדולי החסידות, אדמו"ר הזקן, רבי נחמן מברסלב, והיה שם, היו מגיעות, נגיד 55 אנשים היו מגיעים לאוטובוס, וקבוצות הטרוגניות של מבוגרים, צעירות, דתיים, חילוניים, מתעניינים, וראינו איך הם יכולים להפוך להיות לבה אחת מלוכדת. כשאתה שם בצד את האני ואת ההגדרות שלי ואת הזהות שלי, אתה פתאום מחפש, מתקשר באופן אחר. אתה לא דורך לאנשים על המקומות שלהם. אתה מלמד רגע להבין את המקום שלו, את ההתמודדות שלו, את הקשיים שלו. כל אחד את הספייס שהוא צריך. ואני חושב שיש פה בשורה מאוד גדולה. את המרחב. ממש, בלימוד עצמו, אי אפשר ליצור אחדות, אי אפשר ליצור התקרבות בלי לימוד. זאת אומרת, הרי מה מאחד בין אנשים? השכל, כשאני מבין תובנה, ואת מבינה תובנה, אנחנו נהיים אחד לרגע אחד. אם כולנו עכשיו הקשבנו לאיזה שיעור יוטיוב, כולנו קלטנו איזה תובנה, באותו רגע הפכנו, גילינו אחדות בתוך העולם. והאחדות הזאת של התובנות היא עובדת טוב, וכשאתה, כשיש איזה כלל, בכלל, שטבע אותו שלמה המלך, אבל הוא נכון בכל זמן ובכל עת, כמים הפנים לפנים. אם אתה מביע אהבה כלפי מישהו, ואתה לא שופט אותו, ואתה לא מדקדק לו, ואתה לא בא להטיף לו, ואתה לא מציע לו הצעות, אתה לא בא לשנות אותו, אתה מציע את מה שאתה מדליק אותך ומעורר אותך ונוגע בך ועוזר לך להתגבר על סטרס וחרדה ועצבות ולשנות זווית ראייה ולהיות הורה טוב יותר, אתה לא בא לך לשמוע בכיף, לא בא לך לשמוע בכיף, וכשהוא מרגיש את האהבה בוקעת ממך, הוא איתך. כשאתה מפוחד, כשאתה, כמים הפנים לפנים, כשאתה עכשיו מפוחד, כשאתה סגור, כשאתה אטום, כשאתה מבועל מהצד השני, כשאתה לא מוכן לקיים שיח, ואתה יודע הכל, אז ככה אנשים רואים אותך, אז הם מתרחקים צעד לאחור. דורש ממך להיות כל הזמן בקשב לעצמך, כי קורה לי שאני נאטם, כשאתה נאטם, אתה ישר מקבל, אפילו בבית, כשאני כל יודע, ישר אני חוטף מאשתי על הראש. אין משחקים, גם לגבי הילדים, אתה לא יכול להיות בתנועה הזאת. וחלק מהלימוד עצמו, חלק מלימוד של פנימיות, זה להגיד, אוקיי, יש עולם חיצוני. זה עולם חיצוני, ויש בו מחלוקות, ושוני בבני אדם, ותפיסות עולם שונות, ואינטרסים, ונכון. צורות חיים שונות. וצורות חיים שונות ותרבויות. ויש ממד פנימי. ובממד הפנימי יש הרבה יותר אחדות וטוב מאשר העולם החיצוני. יש מלא גורמים שרוצים שנחיה רק את העולם החיצוני. כסף, אינטרסים כלכליים, פוליטיקאים, מה שאת לא רוצה. המטרה הגדולה היא לא להזניח את העולם החיצוני, אבל לגלות בו את הפנימיות שלו, את התוך שלו. כל דבר יש תוך. ילד שמתנהג באלימות, מה הוא רוצה? חום ואהבה. ילד שרב עם מישהו. עכשיו אני נפגע ולא יוצר ולא עושה שום דבר. זה בגלל שאני מרגיש שלקחו לי את הכוחות, לקחו לי את הפוטנציאל שלי. זאת אומרת, לכל דבר חיצוני יש הסבר פנימי. כשאתה מאתר את ההסבר הפנימי הזה, נוצרת אחדות. וזה אתגר של כולנו. החלק, המשימה שלי לגלות את הכוחות שלי. כמו של כל אדם אחר, ולהפוך את העולם לטוב יותר. מה זה טוב? טוב זה חיבור. מה זה רע? רע זה ניתוק. כשאתה רע, אתה זאת אומרת לא רואה מישהו. מה זה לעשות עולם טוב יותר? כשאתה מתחבר, איך אתה מתחבר? אתה מתרומם לממד רוחני פנימי יותר. והממד הזה הופך את החיים, את יודעת מה? יש תנועה בנפש שהיא נוראה, מלחמתיות. שאתה כל הזמן בלחץ ומלחמה עם העולם, ואת קיבלתי, ויש בה המון חרדות. גם אם אתה מנצח דרך אגב. כן, אתה במאבק תמידי כל הזמן. ואם אתה משחרר את התנועה הזאת, אתה עושה מה שצריך, אבל אתה משחרר את התנועה הזאת מהנפש. זה עבודה. זה גם סוג של עבודה, לשחרר את התנועה הזאת. להיות בשחרור יותר קשה בה, כן? לשחרר זה גם עבודה. כי האוטו דפקו אותי, והם מתמי ארבע לא באו לטכנאי, והילדים, והמורה, ואתה גל להם טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו. וזה יוצר סטרס מתמיד. וכשאתה מצליח לשחרר את העניין, ולהיות במצב שאתה עושה מה שצריך, אבל לא כל הזמן עם הצסה, לא כולם נגדך. אתה מבין רגע את המכונאי, ולא כולם, יצאתי מהמוסכניק, ולא כולם דפקו אותך, אתה פתאום יש לך איזה שחרור. אתה משתחרר, אתה רואה אנשים איתך משתנים, מנהלים איתך דיאלוג אחר. בא להם לשרת אותך. את מי היית רוצה לשרת? אדם שהוא כל הזמן מריר ומגיע לי, וכשאתה יושב במסעדה והמלצרית לא הביאה לך ולמה לא הבאת את זה, או מישהו שהוא כזה חמוד ומכיר, זה בא לך לתת לו הרבה יותר. כמה עם הפנים לפנים? זה נשמע מאוד פשוט, אתה יודע, אבל זה... אין שום דבר, הטבע... איך עושים הלכה למעשה? זה נשמע כמו איזה סוג של קסם, בוא נלחץ על כפתורים. זה לא באמת ככה. אז אני אחזור לספורט שלנו. הטבע שלנו הוא אגוצנטרי.
אדם עיר פרי יוולד, ילד עיר פרי יוולד, אדם נולד שהוא משהו מאוד אגוצנטרי, את רואה ילד בן שנתיים, עסוק רק בעצמו, חושב רק על עצמו. כל הזמן הוא במרכז, מעניין אותו אמא שלו, גם ילד מבוגר לא מעניין אותו אמא שלו ולא מעניין אותו שום דבר, הוא רק בעצמו, הוא העיקר. אתה מאוד אגוצנטרי, וכשאתה מאוד אגוצנטרי, כל החיים הם שיקולי תועלתנות. קיבלתי, עשו לי, נתנו לי, הכל, וגם העבודה שלך היא כזאת. העבודה, התיקון של העולם, התיקון של האדם, זה לעבור מהמצב התועלתני למצב אחדותי יותר. שהוא רואה מישהו אחר, שהוא מצליח להבין קושי, שהוא מצליח להבין מסוכה, שהוא מצליח לשמוע, לעורר חמלה בתוכו, הוא מגלה אור בתוכו. זה לא נעשה בלי, אמרת, כשאמרנו עבודה, מה הכוונה? עבודה. עבודה היא מודעות. מה זה מודעות? אתה לומד. מה זאת אומרת? איך את יודעת דברים על הגוף? איך את יודעת מה טוב לך, מה לא טוב לך? אינטואיציה? אינטואיציה יכולה להוביל אותנו לאוי ואבוי איזה מקומות. כאילו, לפעמים היא נכונה. לפעמים, כן, לפעמים היא נכונה, לפעמים. אם היא תחומה, אם אנחנו יודעים מה מוליך אותה, אם אני מולך, את יודעת, מאוד קל לבלבל בין הרצון הנכון, הגבוה שלי, המשמעות שלי, השליחות שלי בחיים לבין דחפים. זמנים, רגעים, יש לי עכשיו דחף, אני מת לממש את הדחף. דחף לא משרת שום דבר גבוה. רצון גבוה, פנימי, משרת משהו גבוה שהוא יותר מאשר אני. משהו שיותר מאשר אני, וזה משהו גבוה יותר. וזה לכל אדם, בכל מה שהוא עושה, בכל תנועה שלו, יש לו את האפשרות לראות. אתה רואה לקוח, אתה יכול לראות לקוח אני חייב להוציא מן הכסף, או אני באמת רוצה עכשיו שהוא יהיה לטוב ממה שנותן לו. ואם אני למשל מוכר את סמלות, ואני רק חושבת איך להרוויח מעוד קצת ועוד קצת, אז הקונה מרגיש, הקונה מרגישה מיד שאיך אני מתנהלת. מרגישה מיד שאני מנסה לדחוף לה. אבל אם אני באמת רוצה שלה יהיה טוב. אני רוצה באמת לשרת אותה, זה אחרת. ולממש את הרצון שלה. וכל אני פה בשביל הצורך שלה. על הדרך היא תשלם, אוקיי, תשלם משתיק. אבל גם תחזור. והיא גם תחזור, כי היא רואה שראיתי אותה. היא רואה שבאמת, והיא יוצאת עם הסמלה, הרי אתה לא לובש רק סמלה. בגדים, אתה יודע, הטעם של בגדים משתנה. בגדים זה, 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 זה איך אני לבשתי, ואיך קיבלתי את זה, ואיך ראו אותי, ומה אמרו לי, ואיך פרגנו לי. כמו הטעם הנסתר שבאוכל. אתה יכול לבשל למישהו כדי לצאת ידי חובה, ואתה יכול לבשל למישהו באמת עם אהבה, ואתה מרגיש שיהיה לו טעים, והוא ירגיש שזה אחרת. אהבה באוכל. והעבודה לגלות את הצד הפנימי היא תמיד, ננסח את זה בצורה הכי, אין אדם שהוא שמח לאורך זמן, בלי שעשה על עצמו עבודה מודעת. בלי שנאבק עם רגשות לא רצויים, בלי שהבין מה קורה במחשבות, בלי שליטש לו מה אני באמת רוצה, בלי שיתגבר על כל מיני קולות פנימיים שגוררים אותו לבלבלות ולסוף מקומות. זאת אומרת, העבודה היא להבין באמת מה קורה. אני חוזר לתרומה הגדולה של תורת הנפש היהודית. אבל זה להבין מה קורה כל הזמן, זה כל הזמן להיות סביב זה. נחמד מאוד, בואי תעשי הפסקה בחודש חודשיים ותאכלי עוגות ותגידי למה, מה קרה חודשיים, לא אכלתי, איך השמנתי 3 קילו, איך אני פתאום, מה קרה, למה על ספורט אין לך בעיה להגיד את זה, למה אין לך בעיה להגיד שאת חייבת, אנשים שעושים ספורט 3 פעמים בשבוע, הם בהיסטריה, שמה יפסידו פעם אחת של ספורט, שמה הכושר שלהם ירד, ומקפידים באדיקות. למה בספורט את מוכנה לקבל את זה ובנפש שלך, שזה לאין ארוך, יותר עמוק, יותר נכון, יותר חזק, יותר משפיע על החיים? את חושבת שזה יבוא בלי... זה או שהכושר ירד, או שאתה יודע, זה התחושה הפנימית של מה זה עושה לך. הכושר ירד, הכושר ירד. גם ירד. הכושר ירד, כן, עוד פעם ועוד פעם, אותו דבר פה. אבל זה גם עושה, זה גם מרומם את הנפש, כשאתה עושה את אותן פעולות, כשאתה רץ או שעושה אימונים. אותו דבר, אז מה התשובה? ללמוד. ללמוד, יש אין ספור, את יודעת, גם ספרים. גם, אני לא מצביע כרגע רק על תורת הנפש היהודית, ולא רק על 10 ספרים שלי, למרות שאני שמח למכור ספרים, זה כיף גדול. מאוד, הבא נקרא לפרוץ את גבולות האישיות. אבל אתה אומר שיש דרכים אחרות ללמוד קודם, ולחקור את המקור ברור, הזה. ברור, קודם כל תקשיב. תקשיב, אתה יכול, לא משנה באיזה שיטה. קודם כל תקשיב קצת לעולם הפנימי. אני הכרתי אנשים כאלה גאוני עולם, פרופסורים גדולים, אבל אתה מדבר איתו משהו על הלקאה עצמית, הבן אדם לא קולט שום דבר. על תנועות בסיסיות בנפש. איך אתה מלכה, למה אתה ביקורתי מדי בבית שלך, למה, דברים בסיסיים, הוא לא מצליח לראות אותם. למה? כי הוא אטום. למה הוא אטום? עכשיו צריך לשבור את האטימות הזאת. ספר הזוהר אומר שעץ שלא סליק, שלא נדלק בו אש, גזע עץ, צריך לשבור אותו. לסדקים, כדי שיתחיל להיכנס בו, אז מה שובר אותך? או יסורים. אתה אוכל סלטות, אשתך אומרת, לא יכולה יותר פה עם הדבר הזה. או שהבית מתחיל לעורר לך, או שאתה מפסיד כסף, או שדברים קורים. ככל שאתה יותר לומד, אתה מדליק את האש בתוכך, בצורה שהיא לא, אתה לא צריך לעבור את האיסורים החיצוניים. זה לא רק, את יודעת מה, השתמשנו פה עד עכשיו בדרך השלילה. למה אתה חייב ללמוד כדי להתגבר על קשיים? יש גם את תעשה טוב, את החיוב, כדי לעורר חיות, התלהבות. תשוקה לדברים, לחיות חיים מלאי תשוקה, הרי החיים לא נמדדים באורך שלהם, או במספר הטיולים שלך לשוויץ או טורקיה.
החיים נמדדים ביכולת שלך להתרגש מהם, לחיות. היכולת לחיות באמת, לעורר תשוקה אמיתית, לא תשוקה אגוצנטרית שנובעת מזה שהחליפו לי את הפלאפון החדש. לא, כי יש בזה תשוקה רגית. יש בזה תשוקה רגית, נכון. כן, כיף. כמו בהרבה דברים אחרים. כיף להתחדש עכשיו, להוציא 2,000 שקלים בקניות ובגדים חדשים, אבל היא קצרת טווח. היא לא משפיעה לאורך זמן. תשוקה אמיתית לחיים, של לקום בבוקר ולאהוב את הילדים שלי ולאהוב את הבית שלי ולאהוב את המקום שלי ולאהוב את הסביבה שלי ולאהוב את הקפה שלי, היא דורשת גם התבוננות. היא לא באה חינם. אין תשוקה לחיים שבאה חינם. היא דורשת לדחות רגשות לא רצויים ותנועות טבעיות בנפש וקורבנות, דיברנו עליה קצת. אתה אומר שאלה גם פעולות טכניות שאתה פשוט לומד לעשות אותן. יש סדרה של כלים, מטכניים ועד מעמיקים. בלימוד. החל מלהיות מסוגל לשים מוזיקה בבוקר ולקפוץ לרקוד, ועד ככל שאדם, נגיד את זה בעדינות, ככל שאדם מגיע יותר להבנה מופשטת של הדברים, אז הוא מטפס יותר למעלה. זאת אומרת, יש, כשמישהו מבין משל, סיפרתי רעיון, סיפרתי סיפור עם משל או עם דוגמה אישית, הוא קלט את זה, זה עדיין לא שלו. בעיקר מה שהוא תפס את המשל והסיפור. ככל שיותר הוא מגיע להבנה מופשטת של מה זה לא להיות קורבן באמת. מה זה אומר שאני אחראי על המציאות שלי. מה זה אומר שאני לא מחכה לאישור מאף אחד. אני לא מחכה לשום דבר מאף אחד. מה זה אומר לי בעצם? ברגע שאני קולט את זה, רק אז אני יכול להתחיל להיות באמת בעל הבית על המציאות שלי. שיר. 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 ניגון, ניגון. שיר, בשפת החסידות זה ניגונים. נכון, אז אנחנו נשמע עוד ניגון. עוד ישי ריבו, בחרת לנו. כמו שאתה יודע, אנחנו בפתחו של השבוע, ויום ראשון היום, ואני ככה, עלה בדעתי לבקש ממך, גם לי, וגם פה לחיזקי שלנו, וגם למאזינים בכלל, איזשהו, בוא נחשוב על איזה תרגיל ככה. פרקטיקה לשבוע הקרוב. אז אמרנו שאחד הדברים למשל שגורמים לעצבות ולחוסר אנרגיות, זה שאני לא מרגיש שאני משפיע ממש. אוקיי. ואני, למה? כי אני תלוי במקבלים, בזה שמישהו יקבל ממני, בלייקים, פייסבוק, תגובות יוטיוב, לא משנה מה, אז אני תלוי כל הזמן. אז התרגיל שניקח, מי עשה לי לייק? ואז מי שעשה לי לייק שולט בי, ומי שלא עשה לי לייק גם שולט בי. אני כל היום נשלט באנשים. אני כל שנייה בודק מי, מבזבזים את הזמן שלהם על זה, את החיים שלהם. למה? כי אני נשלט על ידי הקבלה, ועכשיו אם לא מעריכים אותי, אז אני לא עושה. אז התרגיל הוא בעצם לחפש לי דרכי השפעה שבהם אני יוצר, משפיע, בלי תלות במקבלים. ברגע שאני מצליח לפתח לי תנועה בנפש של אני עושה דברים ואני לא תלוי בזה שיקבלו, אני לא תלוי בלייקים, וואו, אני עצמאי פתאום, כי אני באמת גיליתי משהו פנימי, וזה לא אני. אז במהלך השבוע, לכתוב לי, לבחור תרגיל אחד, לבחור אפשרות אחת, שבה אני עושה דבר, ולא מעניין אותי לאן הוא הגיע בהשפעה שלו. זאת אומרת, אתה יכול להיות שאתה מעלה איזה פודקאסט לאן שהוא, יכול להיות, ואתה לא בודק, אתה לא מתעניין. יכול להיות שאתה הולך לבית רפואה ומחלק שם ממתקים, ואתה לא מחכה שיגידו לך איזה יופי אתה, כמה וכל הכבוד. כל הכבוד, ואתה מחלק את הממתקים ונעלם. תודה. שכל המטרה, אני מזכיר, זה שאתה משפיע עם תודעת השפעה, לא מחכה למכתבי תודה, לא מחכה ללייקים, לא מחכה לשום דבר. למה? כדי לבדות לך נפש, אדם חייב להשפיע, של אדם שהוא משפיע, והוא לא מחכה לשום דבר. עכשיו, ולכתוב, אם אין לי כאלה מקרים, לנסות לראות איפה אני מצליח לייצר לי, כל אחד בתרבות שלו, בעולם שלו, במבנה חיים שלו, איפה אני יכול לעשות דברים לא תלויים בשום דבר. ואיך אתה יודע שאתה משפיע? בעצם עשייתם, זה מה שאתה אומר. אז זה כל הרעיון. שאני לא מחכה לשום דבר, אני יודע שעצם זה שאני עושה את זה, זה כבר כשלעצמו הערך הגדול. זאת אומרת, זה נחמד לי מאוד שמישהו אומר לי שהוא קרא את הספר, וזה אחד הספרים שלי והשפיע עליו. אבל לא יכול להיות שאני אהיה תלוי בכתיבה של הספר הבא, בזה שאנשים יקראו מספיק. ואם מחרתי 100, ואם מחרתי 1,000, ואם מחרתי 100,000, מה זה אומר? אתה לא צריך להיות תלוי בשום דבר, אלא בעשייה עצמה. זו הבשורה הגדולה שצריך להתחיל להתחנך אליה. ואז בחור צעיר יודע שהוא מעלה לפייסבוק, יש לו תוכן לעלות, לא מעניין אותם אם יש 2 או 100. שניים יכולים לשרת את המשימה שלו כמו שני לייקים, כמו 100 לייקים, או כמו 1,000 לייקים. אם הוא יסתכל רק על זה וישווה את עצמו לחבר שלו שיש לו 1,000 לייקים, מהר מאוד הידיים שלו יהיה לו רפיון ולא יצליח להניע את עצמו. ומשם הדרך אני לא חסר ערך ואין לי מה לעשות פה ואני לא תורם, היא קצרה מאוד. אז התנועה היא פשוט לעשות. בדיוק. לייצר את התנועה הזאת ולעשות. תשמע, היינו יושבים פה עוד 3 שעות יחד, אני מניחה, אבל לא יתנו לי. פחות לא היום. תודה רבה, רבה לך, יחיאל. תודה לכם. על כל התכנים ועל כל העשייה שלך ולאתר שלך קוראים. התבוננות. מוזמנים ולערוץ היוטיוב. כן, בהחלט, ולעקוב אחריך. שיהיה לנו המשך שבוע מבורך. גם לך, תודה על ההזמנה, תודה על הטכנאי הנפלא שלנו.